סויטה דף למדה לדשור מתחיל בעזרת השם, 9.5 שורות האחרונות של הדף הקודם, תונו רבונון. הזכרנו שישראל עברו את הירדן, מביאה גימור ברייסה שמרחיבה בזה. כיצד עוברו ישראל את הירדן בשעה שנכנסו לארץ ישראל? בכל יום שמלכו במדבור אורוין נויסי האחר שני דגולים. כלל ישראל היו מחולקים לארבע קבוצות, ארבע דגלים, כמו שמבואר בפרשת סנוסוי, ושתיים הלכו לפני האורוין. והיום בשעה שעברו את הירדן נוסע אהרון תחילו, שנאמר הנה אהרון הבריס אדון כל אורץ עבר לפניכם, מה אשמה לפני כולכם. עוד שינוי, בכל יום ויום לויים נויסים מסעורים, בני כאוס זה היה התפקיד שלהם, והיום נוסעו כויאנים, שנאמר ואויו כנויח קפו ישרגלי הכויאנים נויס אהרון השם וגוימר, הם נכנסו במי הירדן, מי הירדן לקוריסון. תני רבי ישראל בשלושה מקוי מויס בשלוש הזדמנויות נוסו כויהני מסעורין, כשעברו את הירדן כמו שכעת הזכרנו, וכשסייבס יריחוי שבע ימים הקיפו את חומת יריחו עד שהיא נפלה, כמו שכתוב שם, ואיקו יהושע בנון על הכויהני, ואימר עליהם סוי סעורין בריס השם, וכשהחזירו למקוי מוי, בימי שלוי מוי, כשהחזירו אחרי שהוא גלה, החזירו אותו לבית קודש הקודשים, אז כתוב ויובילו הכויהני מסעורין בריס השם למקוי מוי אל דביר הבייס וגוימו. ממשיכה הגימורה בברייסה לעניין שעברו את הירדן, וכיוון שנתבלו רגלי כויאנים במים, הם נכנסו בשפה המזרחית, כשנכנסו לשפת הירדן, חוזרו המים לאחוריהם. המים נפסקו ולא המשיכו ללכת, אלא עמדו שם, וכל המים שהגיעו, הם נעצרו שם, וכך הכויאנים עמדו שם עד שכולם עברו, ואז הכויאנים גם עברו, ואז המים המשיכו לזרום. שנאמר כבוי נוי סעורין עד הירדן וגוימו, וימדו המים היורדים מלמעלו, קומו ני דחוד, הם נעשו כמו חומה. וקמו גויבון של מים, 12 מיל, לכאורה על 12 מיל צריך למחוק, זה היה בגובה של 12 מיל כנגד מחנה ישראל. כי מחנה ישראל הם חנו במדבור ברוחב 12 מיל ובאורך 12 מיל, אז הם עברו כמו שהם חנו, אז זאת אומרת שלקח להם לעבור אורך של 12 מיל, לכן המים גבו עד גובה של 12 מיל. דברי רבי יהודה, אומר לו רב לוזר רבשים לדבורך, אודום קל ללכת או עם מים קלים? אבואים המים קלים לרוץ יותר מאדם. אם כן שהמים לא גבו רק בגובה 12 מיל, ואז הם חזרו לזרום, בואי מים ושוי תפינויסו לפני שכולם הספיקו לעבור. אלו מלמד שוי מים מנקדושים ואילכין כיפין אגבי כיפין אולמות אגבי אולמות, עד יסר משלוי שמוי סמיל גובה, עד שרו איסון כל מלכי מזרח ומאיריב, שנאמר, ויהי כי שמויה כל מלכי אוי מוירה שבעבר הירדן יומו, וכל מלכי הכנעני אשר על היום, וסאשר אויביש השם, הוא ייבש את מי הירדן פני בני ישראל, עד עוברום, ואימאס לבובום, ולא יהיו בו עם הידרוח פני בני ישראל, הם לא נלחמו איתם. אז למעשה המרשו מקשה, כתוב, ויהי כי שמויה, לא כתוב שהם ראו, מסביר המרשו, אם לא ראו את עמוד המים, הם לא היו מאמינים לשמועה. הם שמעו שהוא ייבש את הירדן, והם ראו מרחוק את האדנויד, אז הם הבינו באמת שהשמועה נכונה. והפרוחו והזוינו אומרו לשלוחו ישוע שהוא שלח מרגלים לפני שעברו את הירדן, אז היא אמרה להם שעוד מפחדים מקריאס ימסוף, כי שומענו את אשר אויביש השם אסמי ימסוף וגוימו, וכסיבה נשמע ויום אסמיובינו ולקור מוריד וגוימו. מה הכוונה להביא כאן? מסביר המערשו לפי מה שהוא ביר להיל, שאת אומרת שגם בקריאס ימסוף מהשמועה עצמה הם לא היו מפחדים, אלא בהכרח שהם ראו משהו, כמו שכאן הם ראו את הנויד. מה הם ראו? מה שרשי מביא מהמדרש בפירושו על החומש, שכל גופי המים נבקעו בשעת קריאס ימסוף, אז כולם ראו שהיה נס בקריאס ימסוף. ממשיכה ברייסה, אוי דום בירדן, ועדיין עודים בירדן, אומר להם יהושע. כתוב שם הפסוק שהוא אמר להם בתוך הירדן, דעו על מה אתם רואים מסייד, מה המטרה? על מנס שתוירישו אס יויש ויאורץ לפניכם, שתלחמו עם כולם, שנאמר, כתוב שמויש הרבנו כבר מזהיר אותם, כי אתם עוברים אס הירדן ארץ כנען, מה המטרה? ואירשתם אס כל יויש ואורץ לפניכם וגוימו. ממשיך יהושע ומזהיר אותם, אם אתם מויסים כן מוטב, ואם לאו אתם לא מתחייבים להוריש את כל העם ממכאן, בואי מים של הירדן ושויטפין אויסייכם. המעשה בפסוק כתוב אויסכם, הברייסה משנה אויסייכם, מה יויסייכם? אויסי ואסכם. כי גם הוא היה ערב לקיום התנאי, ואם אתם לא מקיימים אני ערב וגם אני אענש. אוידום בירדם, אומר להם יהושע, אורים אלוכם איש, אבן נחס על שכמו אל מספר שבטי ישראל, זאת אומרת 12 אבנים, שתי הבנים הבאות מיותרות, למען תהיה זויס אויס בקרבכם, כי ישאלנו בניכם מוכו לימו, מו אבונים מועיל אלוכם וגוימו,
אלה יהיו סימן לבונים שאוב רובס הסיירדן. זאת אומרת שהם לקחו שם 12 אבנים, והם העמידו אותם איכן שהקויאנים עמדו ועצרו את המים, זה יהיה סימן. אוידום בירדן היה עוד פעם לקחו עוד 12 אבנים, אומר אם יהושע עשו לכם מזה מתוך הירדן ממצב רגל הקויאנים, איכן שהם עמדו הקויאנים, אוכין 12 אבנים, ועברתם אויסם ימוכם את הירדן, והנחתם אויסם במורלון השוטלינו בלילה בגוימו. יוכל בכל מורלון ומודן יקחו את זה איתם, תמוד לא ימר השוטלינו בו הלילה. זאת אומרת, הם שם לנו בלילה בגילגול, וכמו שראינו לאל, הם הקימו מאבנים האלה מזבח בהריבול, ואז הם קיפלו את זה וקבעו זאת בגילגול, שם הם לנו באותו לילה. אומר רב יהודה, רבי חלפתי, ורבי אליעזר בן מעשי וחנני וחכינאי, שלושת חכמים אלו, עומדו על אויסן אבונים, הם בחלו אותם, ושיערום כל אחס ואחס, שקולו כרבו ימסו, אבנים שנמצאים בגילגול. וגמיר יש לנו בקבול, דתאון דמד לאיניש לכיספי, אדם שמגביה על כתפו לבד מסע, טילטו לתאון אבי. זה רק שליש מהמסע שיכול לשאת כשהאדם אחר מתין אותו. זאת אומרת, אם הם נשאו 40 סור, אז שהאחר מתין אותו, אז הם יכלו לשאת 120, את האבנים הם הרימו לבד. מכאן אתה מחשב לאשכול, אתה רואה את הגבורה של הישראלים הזמן הזה, אז במרגלים שהם הכניסו אשכול, והאשכול הנובים שהם הביאו המרגלים למדבור, הרי נשאו אותו 8 אנשים כמו שעוד מעט נראה. אז 8 אנשים וכל אחד עזר לחברו, כל אחד יכול לשאת 120 סאו כשאחר עוזר לו, אז נמצא שאשכול היה משקל של 960 סאים. היכן רואים שאת האשכול נשאו 8 אנשים שנאמר, וישאו במועית בשנועים. כך כתוב הפסוק במרגלים פרשת שלח. ממשמע שנאמר, רשי גורס וישאו הוא לשון רבים, אין יודע שבשניים. מה אתה מודד לא אמר במועית בשניים? אלא הכוונה בשני מויטויס. אומר רבי צרוק טורטנה וטורטנה דטורטני. אז רשי מסביר בעצם, בשני מויטויס אני יכול לדעת רק שהיו שתי מוטות, חורה שתי מוטות וכל מוט וכל קצה אדם, אז זה 4 אנשים. אלא מה, יש לנו בקבולה שהם היו 8 אנשים, למה? כרי יודעים שהיו 12 מרגלים. והיה יש כל ענבים, רימו ותינו, רימו נחה, תינו אחד, יושע וכל הם לא נשאו, אז נשארו 8. אז אם נעלית הדרושה של במויט בשניים, להיית יודע איך לפרש זאת. כעת אני יכול לפרש, היה מסוי ומסוי תחס מסוי. התחתונים מסיים את העליונים, ובכל מסוי היה שני מוטות, לא שני מוטות כולל הכל, אלא כל מסוי לחוד היה ששני מוטות. ולכן, עמדו שני מוטות לאורך, ובכל מוט, בראש כל מוט, אדם אחד, זה 4 אנשים. ומתחת לזה היו שתי מוטות נוספים, בצורת איקס, אומר רשי. ושם שוב, בראש כל מוט, עוד אדם, אז זה 8 אנשים. אוקיי, צד שמוינו מהמרגלים נוסו אשכול, איך עוד נוסו רימוין ואיך עוד נוסו תאינו יהושע וכל עוד נוסו כלום. למה? שתי דרכים. איבו יסיים שם נחשיב, הם היו חשובים אז לא יטריחו אותם לשאת. ואיבו יסיים שלא יהיו בו יסייצו להביא את האשכול. המרגלים רצו להפחיד את כלל ישראל, תראו איזה פירות משונים, גדולים, כך גם כל האנשים שם גדולים, רצו להפחיד אותם. אז לכן יהושע וכל לא רצו לשתף פעולה בזה, אז הם לא הביאו כלום. הזכרנו לילת המחלויק, הסכם הגבוה המים של הירדן, פליגה בו רבי ימי ורבי צוק נפרי, שתם רואים נחלקו. אחד אומר לדיבר רבי יהודה, שאמר שלא גבו המים רק 12 מיל, כחנו יוסון עברו, ולכן כל רוח המחנה הם עברו, אז האורך של המחנה זה 12 מיל, לכן המים נערמו כ-12 מיל. לדיבר רבי זו הפשימה שאומר, יויסו משלו ישמו יסמין, הוא סובר שכלל ישראל בו זה אחר זה עברו, לא כל רוח המחנה, אלא עברו אחד אחד בשרשרת. אז רש"י מסביר, תוספות מסבירים יותר, נכון שרב לוזר אומר בברייסה שהוא חולק על רבי יהודה, וכי אודום קל, מים קלים. אבל זה לבד לא מספיק, מים קלים לא צריך יותר מ-12 מיל ולא יותר מ-300, אלא הוא חולק עליו בשתי דברים. קודם כל הוא חולק שהמים רצים יותר, אז צריך יותר מ-12 מיל. וגם הוא חולק שלא עברו בדרך מחנה אלא אחד אחרי השני, אז צריך הרבה יותר מ-300 מיל גבו המים. וחד אומר, המויר האחר אומר לו, בין מר ומי מר, בין רבי יהודה מר רב לוזר, כחנו יוסון עברו. הקמר סובר אודום קל כמו המים, כך סובר רבי יהודה. אז תויס מסביר ודאי שגם הוא מודה שבדרך כלל המים זורמים יותר מהר מאשר הליכת אדם. אבל כאן, שהזרימה נעצרה, אז הזרימה לא הייתה כזאת גדולה. ולכן מספיק שני מוסומים. ומר סובר רב לוזר סובר מים קלים לרוץ הרבה יותר מהאדם, אז צריך הרבה יותר מ-300 מיל גובה. למעשה, ההמשך של העניין שהברייסה של ירדן, תובה בדף למדי, וכאן הגמור מפסיקה בדרושס, כיוון שהזכרנו את נסיעת האשכול לידי המרגלים, מביא הגמור כמה פסוקים שכתוב במרגלים. כתוב שלח לכו אנושים, אומר הקדוש ברוך הוא למוישה רבינו, מה זה לכו? אומר ישלוק ישלח לכו מדי איתכו.
אומר רש"י, אני איני מצווה אותך, אבל ישראל הם מבקשים לך, כמו שכתוב, ותקרבון אליי כולכם, כך אומר מוישה רבינו בתחילת פרשת דבורים, אני איני מעכב אותך לשלוח, וראיה לכך, וחיות דום זה בו ירחל לקרא לעצמו. הקדוש ברוך היה מצווה לעשות דבר שיצא מלו כזו תקלה, אדם לא ברור רחל לקרא לעצמו, ודאי שהקדוש ברוך הוא לא היה מרוצה בכך. ואני דרסיף שמוישה רבינו אומר לכלל ישראל, ואיתיו בעיני הדובו, אומר לשלוק איש בעיני, ולא בעיניו של מוקוים. אז הראשונים טמאים, אז איך מוישה רבינו באמת הסכים? הרי הוא ודאי האמין לקדוש ברוך הוא שהארץ טובה, אלא הוא הסכים רק לעצם השליחה, לא לשליחה בפועל, להסכים לבקשה לשילוח, ואז הוא חשב שוודאי הם אמרו, אם הוא מסכים לשלוח, כנראה שהוא יודע שהכל טוב, אבל למעשה הם כן התעקשו לשלוח בפועל. כתוב שהם ביקשו המרגלים ויחפרו לא נסורץ, תחילת הבקשה כבר הייתה למצוא דברים רעים. אומר הבכיר ברבי מרגלים ונזכבנו לבוישתו של ארץ ישראל. כסיב אוכל ויחפרו לנו אסורץ, וכסיב אוסם וחופרה לבונו, ובוישו החמו וגוי מעזורים, שבחופרו זה לשום בושה, לא עושה לב הלבון תתבייש. כתוב ואי לשמויסם של המרגלים למעט רובן שמוע בן זקור וכו'. אומר הבית סוגדוב הזה מסרס ביודעין המבוסינו, מרגלים על שם מעשה הם נקראו. ואונו לא עושה ביודעינו לדרוש, אלא יכול רק אחד מהשמות. אחד מהמרגלים נקרא ססור בן מיכואל, ססור שסוסר מייסר של הקודש ברוך הוא, שהוא רצה שיכנסו לארץ ישראל. מיכואל שאוסו עצמו עם מוח, ראש גרוץ קצת אחרת, זאת אומרת שהוא עשה את הקודש ברוך הוא כאילו הוא חלש, מוח, קיל. הם אמרו שם שהקודש ברוך הוא לא יכול אפילו בעל הבית, לא יכול להוציא קיל למישהו, לא יכול להתגבר על כנען. אומר רבי יוחנן אפונו, נראה אנחנו נדרוש עוד שם. נרבי בן וופסי, נרבי, שאיר בדבורו של הקודש ברוך הוא, הוא לא אמר את הדברים הנכונים, שהקודש ברוך הוא אומר שהארץ כן טובה, וופסי שפיסה הוא דילג על מידו יוסף של הקודש ברוך הוא, הוא לא אמר דברים נכונים שהקודש ברוך הוא רצה שיאמרו. כתוב על המרגלים, היה לו בנגב ויובוי עד חברון, ויובו לו שיוחיד ויובו יומי בו אלי, אומרו באמת לא כולם הלכו לחברון, רק אחד, מלמד שפירש כל למעצס מרגלים, ועולר ונשתתח על קיב רובס בחברון, אומר למבוי סי בקשו לרחלים שאינוץ על מעצס מרגלים. יהושע לא יוצרח להתפלל, כי כבר ביקש מוישה לברחלים שנאמר ויקרא מוישה לאישה בינון יהושע, מה הייתה המטרה שהוסיף לו את היוד? כו יהושיח או מצס מרגלים. ואני דכסיב כתוב, ואהבדי כלב איקר ואיסו רח אחר אשימו וגוימו, ואבי יויסיב לאורץ אשר בו שומו. והרי נתנו ליהושע את חברון, כמו שכתוב ביהושע ואיתנס חברון, זה בו שומו, אז רואים כי הוא בא לחברון והוא קיבל את חברון. כתוב במרגלים שהם ראו את הגיבוירים ושום אחימון שישי וסלמה וגוימו. אחימון נקרא כך כי היה מיומן שבאחו, כמו יד ימין שחשבה יותר מהשמאל. הוא היה הכי חשוב מהאחים שלו. שישי שמייסי מסורץ כשיח הסויס. המקום שהוא דורך, אז ברוב הקובץ שלו נהיו שם בורות. אז כמו עמודי שש שהם חופרים אותם בקרקע, מעמידים אותם, אז זה עושה שהקרקע שוקע תחתם. תלמי, אותו דבר, רק על שמו, שמייסי מסורץ, לא ממתלו, מכאן שהוא הולך, זה כמו תלם המחרשה, שמעלה אפר או מעמיק בארץ, יכאן שהוא הולך. דובו רחל, למעשה הסוגיה הזו מובד גם ביום, ושם רשי אומר, שלא גורסים דובו רחל, כי זה לא בא לפרש אחרת, אלא בא להוסיף עוד דבר. אחימון בונו את העיר אנס, שישה בונו את העיר אלוש, תלמי בונו תלבוש. כתוב, ילידי אהנוק. למה קוראים להם כך? שמעניק עם חמו בקוימוסום. מרוב גובעם, אז מי שעומד ומסתכל עליהם, זה נראה כאילו שהצוואר שלהם נכנס בתוך השמש, והשמש מסביבם כמו ענק, כמו שרשרת. הזכרנו את חברו מביאה גימורי וחברוין, שבע השון עם נבנסו לפני צויין מצרים. מהי נבנסו? אילם נבנסו ממש בנו את חברוין לפני מצרים, לא ייתכן. אפשר עוד דומבוי נבייס לבני קוטן, קוני לבני גודל, תכסיבו בני חום קוש ומצרים ופו תוכנן וגוימו. אז מצרים היה השני, כנען הרביעי, אולי הבונה חום, אולי הבונה את כנען, ששם היה חברון, לפני צויין מצרים, אלו, שאויסו מבונה על איכון משבע בצויין. נמנס הלשון, אבונה ממנו, הייתה מיושבת בפירות, שבע פעמים יותר חשובה ממצרים. עכשיו כך, ואין לכות ראשים, מקום סלעים שלא עושה פירות, שלא עושה פירות כמו ארץ לחה, בכל ארץ ישראל יסע מחברון. ראיה לכך, דקבו בשיר, ומה השתמשו בחברון לבית גברות? ואין לכו מעולה בכל הארץ יסר מארץ מצרים, שנמה כגן השם כארץ מצרים. ואין לכו מעולה בכל ארץ מצרים יסר מצויין. צויין מצרים זה המקום הכי חשוב במצרים. נכסיב, כאויו בצויין סורוב, השרים של מלך ישראל הלכו למלך, לפארוי, יחנו ישב בצויין, כי זה המקום הכי חשוב.
ואפילו אורחי חברוין, שהמקום הכי פחות בארץ ישראל, מבונה, מוציאה פירות יותר טובים, איך עוד משיבה בצויין. תמאה גמור וחברוין תרושי מהווה, ואוקסיב, האם מקיץ הרבו עם שונו ועם הרב שולם על המלך הילכונו וגוימו, אני אלך לחברוין לשלם את נדרי. מה ילך לחברוין להקריב קורבנות? קורבנות מקריבים בגיבוין, המזמח היה בגיבוין אז, ואומר רב אבי ואיתי מרב ברחונון, שולח לו וכבוסים לחברוין להקריב אותם בגיבוין. מתעני במנוחס, אתה רוצה להביא קורבנות אילים תביא ממויוב שם המחים משובחים? כבוסים מחברוין, אתה אומרת שזה ארץ מראה, אתה אומר שזה ארץ תרשים? אומרת הגימור מינו, אתה מסייע לי הפוך מזה שאתה בא להקשות, זה מראה שלא הייתה חשובה להיזרע כשאר הארץ. איידי דקלי שערה, כיוון שזה קרקע של תרשים דק וקלוש, אז לא היו חורשים וזורים שם תבועה ושאר פירות. אלא היו מניחים את זה כך, אבדראי. ממילא אז הצמיחה הרבה עשבים, ואז הצון היה לו הרבה עשב לאכול בחברוין, ושומן קניוני. אז הצון הוא מאוד השביח, הוא מאוד השמין, קלו שם הרבה עשבים. לכן להפך, כיוון שחברוין הייתה ארץ תרושים, לכן הכבשים המשובחים הם מחברוין. עד כאן דף למד דלד.